אני ביקשתי ממך, מאחר ואני יודעת שאתה מושך אתך בכתיבה, אז ביקשתי שתביא איזה שיר שכתבת, זה סקרן אותי, אז הבאת. הבאתי איזה משהו, אבל זה באמת נטו רק לכבוד התוכנית. כתבת את זה לכבוד התוכנית? כתבתי את זה, כי ידעתי שזה... מה, אתה אומר, איזה כבוד. כן, זה משהו אולי קצת עם נופך אקטואלי. בבקשה. מה שאנחנו עוברים. אז אני באמת קודם כל אקריא את זה, ואני גם אשאיר לך את זה, תעשי בזה מה שאת חושבת. אני אשמח. השמש מאירה לכולם, זה שם של השיר. אתה כעת כשוך השערה, שכל המדינה על בית שמש דיברה, שרים, חברי כנסת וגם ראש ממשלה, עיתונות תקשורת, מערכת המשפט כל כולה. חששו, פחדו, איימו והפחידו. אם בית שמש חלילה תיפול, הם ירעידו. אסון לאומי בקנה מידה עולמי, ובשם הדמוקרטיה שתו את דמי. אם חרדי יהיה ראש העיר, הסוף של בית שמש יהיה קום העיר. שכחו כל הנעל מי במשך שנים בנה בבית שמש כבישים קניונים, מועדונים לנוער ובית יד לבנים, מלגות לסטודנטים ועשרות מיזמים. אך את זה העדיפו להסתיר ולשכוח, כי מאוד רצו הם שלטון וגם כוח. אך למעלה יושב בורא עולמים, וחשב קצת אחרת מכל ההמונים. אותי השאיר על קני כראש עיר, להמשיך את העשייה למבוגר וצעיר, לצרף את כולם למעגל העשייה, כי זו הדרך וזו הראייה. ובמקום לעלות על העגלה באופן מהיר, מקשקשים בתוכנית הזויה לחלק את העיר. כולם מבינים שהנושא הוא רק צחוק, אך יש מנסים לקדם זאת בחוק.